צהריים טובים. היום אנחנו נפגשים בביתו של אודי ענפי, שגם הוא מהווה בית ילדותו. שמי גדעון כהן, אני במלחמת יום כיפור לחמתי בגדוד סיור 87, הגדוד שגילה את התפר בין הארמיות, הוביל את הפריצה ונקטש בחווה הסינית. היום אבל אנחנו נפגשים עם אודי, שהיה גם בגולן וגם בסיני. ואודי, בוא נשמע את הסיפור שלך ובוא נתחיל מההתחלה, כמו שאומרים, מחוזות ילדותך, ונתקדם משם. בבקשה אודי. תודה, שלום, אני כמו שאמרנו אודי ענפי, אני בן 73, נולדתי וגדלתי ברמת החייל, למעשה בבית שקניתי לפני למעלה מ-30 שנה מהוריי, וחזרתי אליו. אני נשוי לרחלי, קלינאית תקשורת, מרצה באוניברסיטה, שכמוני עכשיו היא פנסיונרית. אנחנו הורים לשלושה ילדים מדהימים. עדי, הבת הבכורה, שהיא רופאת גסטרו ילדים בדנה. עידו, שותף בפימי, אצל ישי דוידי. ועמית, שהיא מתכנתת בחירה בגוגל. יש לנו 5 נכדים מהם, אחד יותר מקסים מהשני, והכיף הוא שכל 5 גרים לידינו בשכונה, שזה אושר גדול. אני אגיד כמה מילים על ההורים, כי משם צמחנו. ההורים שלי, שניהם היו ציונים, בית"רים. אמא שלי עלתה בגיל 14.5 לארץ עם אחותה שחלתה באונייה ונשלחה לבית חולים, ואמא שלי הגיעה לארץ, התיישבה על ספסל ובכתה, וניגש אליה גבר בשם מיכאל ושאל אותה, ילדה, למה את בוכה? והיא סיפרה לו, והוא לקח אותה אליו הביתה ואימץ אותה. מאיפה היא עלתה? היא עלתה מבוקרשט, מרומניה. באיזה שנה? היא עלתה ב-1938. ללא הורים. ללא ההורים. ההורים נשארו מאחור, ולימים היא למדה בבית ספר חקלאי של רחלי ינאית בן צבי, והתחתנה עם אבא שלי בגיל 17.5. אבא שלי גם עלה מרומניה, מצ'רנוביץ, היום זה באוקראינה, עם קבוצה של בית"רים, גם בלי המשפחה, ושניהם היו לוחמים באצ"ל. אבא שלי היה גם בשחרור יפו. התגייס לצבא הבריטי, לבריגדה, היה באפריקה, בצפון אפריקה, בלוב, במצרים, בלוב, עלה לאירופה, ושם הוא סיים את המלחמה. שניהם בתוקף היותם אנשי אצ"ל היו מסומנים ככאלה שמתקשים למצוא עבודה בארץ אחרי שהוקמה המדינה. לא היה להם פנקס אדום. נכון, ולכן שניהם הלכו לעבודת כפיים. אמא שלי הייתה מלצרית כל חייה, ואבא שלי היה צבא. ואנחנו צמחנו בבית, אחותי דינה, שגדולה ממני ב4 שנים, ואני בבית אוהב, בית של אולי עוני בכסף, אבל אושר גדול בשכונה נהדרת. ציפורי הילדות שלי אני פרסמתי זה לא מכבר, בעצם בספר שנקרא ילדותי מעבר לירקון. יש בו תריסר סיפורי ילדות שלי, וזה בעצם קצת על הילדות שלי. בששת הימים הייתי בכיתה ח', ומה שאני זוכר בעיקר זה שא' חפרנו סוכות בחצר, וגם אני זוכר היטב, עשינו על הגג בבית ספר היסודי, הייתי בסוף כיתה ח' בבית ספר דן, עשינו מסיבה גדולה על שחרור ירושלים. זאת הייתה תקופה שכולנו כנערים הערצנו את החיילים והקצינים הצעירים. זה בדיוק היה הגיל של אחותי, ושאפנו להיות כמותם. הייתי בצופים פעיל מאוד, כחניך, כמדריך, כרשג"ד, ממש עד הצבא.
והתגייסתי בנובמבר 1971. וכשהתגייסתי, כמובן ביקשתי ומויינתי לסיירת צנחנים, זה מה שהייתה השאיפה להגיע לסיירת, אבל הייתי שדוף, פחות מ-55 קילו, ובגלל שהייתי הכי דק וצנום, כל הזמן רק סחבו אותי פצוע ועל האלונקה, ואני ממש סבלתי מהדבר הזה, עד שביקשתי מהפסיכולוג שליווה אותנו שיעביר אותי חזרה לבקו"ם. הבנתי שגולני קודם עושים טירונות, ואז אני אעבור את הטירונות ואני אצטרף לסיירת גולני. חזרתי לבקו"ם כבר לקראת סוף הגיוס, והעלו את כל החבר'ה על מסעית ושלחו אותנו לתותחנים, למרות כל המחאות שלנו, לבתר שומרון. אני חייב לציין שהקבוצה הזאת הייתה קבוצה איכותית במיוחד. חלק גדול מהחברים המשיכו איתי לקורס מ"כים בבזק ואחר כך לקורס קצינים, ובעיקרון זאת הייתה קבוצה מצוינת. למעשה אחרי הטירונות השלחתי כחייל לגדוד 402 אחרי קורס מש"קים בתותחנים בבה"ד 9, זה היה בצריפינות, ואחר כך הושארתי כציוד קו. הסוללות ישבו אז בתעוזים במרחק של איזה 10 קילומטר מהתעלה, וכשהם ירדו לאימון השאירו אותי בתעוז והגיע גדוד אחר. בהתחלה הייתי ב-402, אחר כך הייתי ב-404. באיזה גזרה הייתם? היינו באזור הג'ידי, בסוללה שישבה בג'ידי. זה קצת יותר אחור מהתעוזים של הטנקים. אני הייתי עם טנק באותו... כן, אז אנחנו היינו באותו אזור. היינו באותו אזור, ונשלחתי לקורס מ"כים, אז לא היה קורס מפקדים בתותחנים, זה היה בבזק. קורס מ"כים יהודי לתותחנים? זה היה קורס אגמי, לא רק לתותחנים, היה שם חבר'ה מנ"מ, אבל לא היה קורס אגמי, יותר קצר מקורס מ"כים רגיל, אבל קריאת תחת. ואני רק אספר אנקדוטה, שלילה אחד אחרי האימון נכנסנו לחמם אלמליח. מי שזוכר את המקום הזה, יש שם מעיין חם, וישבנו שם. זה מתחת לארבל? לא, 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 לא. זה באזור האימונים של בזק. אבל מה שקרה זה שכשנכנסתי חזרה למדים, אז הסתבר שהקרב צהוב נכנס לתוך הזה והקיש אותי בברך. כמובן לא היה רכב פינוי, חיכו לבוקר, הברך שלי כבר הייתה מאוד נפוחה, פינו אותי לפוריה, ומאוד שמחתי כי נתנו לי 2 גימלים בבית, וזה היה תקופה של הקלחות בלבנון. מי שזוכר, בשנת 72 היו הרבה פעולות בלבנון, ואנחנו היינו כל הזמן בכוננות וכמעט לא יצאנו, אז זה היה רווח. אני אציין רק עוד דבר אחד, מפקד הקורס לימים היה מג"ד 17 דובי דרור שנהרג בעלייה לקרמון. אז זה קורס מ"כים, ומיד אחריו בה"ד 1, ואני אזכיר... מגמה אגמית. כן, מגמה אגמית. ואני רק אזכיר בתוך הקורס את... מי זה המפקד בית ספר באותו עת? זה אני לא זוכר, אבל צוקר היה המ"פ שלי, אני איתו שומר על קשר עד היום, אדם מדהים. ואני רק אזכיר שהיינו בסדרת זחל"ם בירוחם והתחיל שלג, היינו עם זחל"מים ועצרו לנו את התרגיל וחיכינו עד שיחזירו אותנו לבה"ד 1, וזה החזיר אותי. אנחנו נהגנו בתור נערים לצאת לכל הצעדות שהיו, והייתה צעדה שנקראה צעדת הנגב הלילית, ובאחת השנים באמצע הצעדה התחיל מבול ועצרו את הצעדה, ומה שקרה זה שעמדנו, ובגלל הגשם התחלנו ממש לקפוא. אני זוכר את זה שממש היה קשה לנו להזיז את עצמנו עד שהגיעו האוטובוסים, וכשהייתי בסדרת זחל"ם נזכרתי באירוע הזה,
כמובן אחרי בה"ד 1, השלמה חילית, השלמה ארוכה ביותר בחילות השדה, כמעט חצי שנה, השלמה קשה, מורכבת. לאיזה תאריך הגענו אחרי ההשלמה החילית? ובראשון לאוגוסט קיבלתי את הדרגות וירדתי לסיני, לגדוד 55, סוללה ג'. ראשון לאוגוסט 73. 73, כן. חשוב. 73. וירדתי להסבה בגדוד של 175 מילימטר, היינו 10 קצינים. הסבה ממה? אנחנו קורס קצינים עשינו על M50. כן. והגעתי לגדוד של 175 מילימטר. M50 איזה קוטר זה? M50 זה קוטר 155 מילימטר על שלדה של שרמן. ואנחנו עברנו לטומטים חדשים שהגיעו לארץ שנה לפני, שהם 175 מילימטר עם קנים של כמעט 11 מטר. היה להם איזה שם... רומח. רומח, כן. והייתה להם גם אפשרות, אני עוד אחזור לזה בקשר למלחמה, הייתה להם אפשרות להחלפה של קנים לקנים שנקראים קרדום, שזה 203 מילימטר, בעוד שהרומח, הטווח שלו כ-33 קילומטר, הקרדום, הטווח שלו קצת פחות מ-17 קילומטר, הפגזים הרבה יותר כבדים, כמעט 91 קילו בקרדום, מול קצת פחות מ-50 קילו לפגז של 175 מילימטר. מה היה הטווחים שבכלל אפקטיביים בפועל שיריתם בהם? אתה מבין את המאוחר, כי נדבר על זה. לא, אני שואל אם ה-203, מה הגביל אתכם באיזשהו מקום? זה יש לו יותר קצר, השאלה אם מבחינת הטווח של האויב, אם הייתה בעיה עם זה. אז אני עוד לא במקום הזה, אנחנו בינתיים רק למדנו על ה-175 מילימטר, עברנו איזה שיעור שאפשר לעבוד גם עם פגז אחר, עם מחליפים קנים, לא שיערנו שנידרש לזה במלחמה כי תסתיים התחמושת. ולמעשה הספקתי להגיע לסוללה, להיות בה משהו כמו שבועיים, ובסוף אוגוסט או תחילת ספטמבר, עלינו במסגרת כוננות שהייתה, עלינו לרמת הגולן עם הסוללה. היו כבר פעמי מלחמה? לא. אמרו שיש כוננות, אנחנו לא דיברו מילה וחצי מילה על זה, ואני כקצין צעיר נשלחתי להיות קטק בתל פארס. וישבתי כמעט חודש בתל פארס, ובאמת כמעט כל לילה ראינו תנועות לא שגרתיות של אויב, תמיד דיווחנו על זה, היה שם יחידת מודיעין בתל פארס גם, ואני יודע שדיווחנו, כולל על קידום של אמצעים וקידום של סוללות. מה נעשה עם זה אני לא יודע, הייתי קצין מאוד מאוד צעיר, ואני מגיע ליום שישי, 5 לאוקטובר, כשלפתע מופיע הקצין המבצעים שלנו, המג"ד שלנו, שרגא בן צבי ז"ל, עוד אדם מדהים. הוא ישב בתל אבו נידה, אז קראו לו תל אביטל, עם הקמב"ץ, והגיע הקמב"ץ, משה רונן ראוך, עם ג'יפ, ואמר לי, קח את הדברים, אנחנו יוצאים מכאן, אתה עובר למקום אחר. עשיתי איתו איזשהו סיבוב, חילק דואר בכמה מקומות, והוא הביא אותי לקראת הערב בעצם למוצב. אמר לי, אתה נכנס למוצב 104, לא ידעתי כלום על זה, זה כבר היה חושך. אמרתי שלום למ"מ שם, יוני, והלכתי לישון וסיכמתי איתו שבבוקר אני אלך ללמוד על הגזרה. וב6 לאוקטובר... שנעשה סדר ברשותך, כשאנחנו מדברים על 5 לאוקטובר, זה יום הקדוש, זה ערב יום כיפור. נכון. ערב יום כיפור, יום שישי, ואתה ביום מתכנן בשבת, במקום ללכת לבית כנסת, ללכת לעשות סיור בגזרה. לא ללכת לעשות סיור, היינו בתוך מוצב, לעלות לתצפית, ולתצפית בתוך המוצב, וללמוד את הגזרה, בתותחנים. החלק של הקישור, המפעילי האש, הם
מכינים את כל המרחב שמולו הם נמצאים, הם מסדרים לעצמם נקודות ציון שהן בולטות, הם מסדרים לעצמם נקודות שמהם עושים הסתה של אש במקרה הצורך, נושאים בולטים, הם לומדים היטב את השטח כחלק מהלמידה שאנחנו צריכים כקציני ארטילריה. מי היה במוצב שהצטרפת אליו? היו בו ממם עם עוד קצין שהצטרף אליהם, שאני קצין צעיר, ועוד כ13 חיילים. זאת אומרת, הם לא יצאו לחופשה או משהו כזה? היה איזה עיכוב חופשות או שלא היה? תראה, הייתה כוננות ואנחנו לא יצאנו הביתה למעלה מחודש לפני המלחמה. כוננות הייתה, ציפו אולי ליום קרב, לא דיברו על שום דבר מעבר לזה. הם היו מפלוגה ג' בגדוד 13, גדוד גדעון, מחלקה. ואני עליתי בבוקר ללמוד את השטח. יש במוצבים, הם בנויים עם איזשהו משולש של עמדות, של תעלות, שכל אחת בקצה יש לה איזושהי עמדה עם מקלף, עם משקפת 20x120. אני הלכתי לעמדה שמול הכפר חדר, שזאת העמדה שהיא צופה בצורה הכי טובה לכיוון מזרח, והתחלתי ללמוד את הגזרה. זו הייתה עמדה בחופה עם כיסוי מלמעלה. אני יושב עם המשקפת 20x120. אני אציין עוד שבתקופה הזאת אנחנו היינו מופקדים גם על נושא של הפעלת אש אווירית כחלק מהזה, ולכן היה לי גם מכשיר מ"ק 660 שהוא נועד להפעיל מטוסים במידת הצורך, והיה לי מ"ק 25, ועם שני המכשירי קשר האלה הקמתי אותם בתוך העמדה והתחלתי לצפות. אני זוכר שבשלב מסוים, קודם כל אני אזכיר שעוד בבוקר אנחנו בשלב מסוים הגיעו המג"דים, גם של גדוד השריון וגם של המג"ד של זאב, המג"ד של גדוד 13. גדוד שריון זה היה חטיבה 7? או 188? 188. והם שניהם הגיעו וקראו לי, ואז הם אמרו, יש כוננות הרבה יותר גבוהה, לצפות עכשיו כל רגע לפתיחה של אש, תיקחו בחשבון. ואז הם אמרו, כדאי שכל אחד יאכל משהו, כי אנחנו לא יודעים אם יהיה משהו. ואני, שנהגתי לצום עד אז, החלטתי שאני אוכל, והחלטנו גם להביא. היה איתנו איש בשם מאיר ברון, הוא היה אז בן 45, זאת אומרת, אני לא הכרתי אותו, אבל עלתה השאלה מה עושים עם מאיר, כי הוא היה קצין קישור של האו"ם, הוא היה יוצא בבוקר מהמוצב למיקום שהיה ממש קרוב, איזה קילומטר מהמוצב הייתה עמדה של האו"ם, והוא היה מסייר איתם במהלך היום לאורך אזור ההפרדה, והיה חוזר בערב לישון במוצב. והוא יצא בבוקר עוד לפני זה, החלטנו להחזיר אותו, שזה היה מזל גדול. היה איש קבע אגב? לא, איש מילואים מדגניה א'. ומה שקרה זה שפתאום הוא עולה אליי ואומר לי, אני יכול להביא לך איזה מציאה, מי שזוכר במנות קרב היו כאלה מציאות ארוכות, אני יכול להביא לך איזה מציאה אולי, הביא לי מציאה עם סרדינים, אני זוכר את זה. ואכלתי, כאילו אמרתי לעצמי, יאללה זה כוננות, אני אוכל, ואני ממשיך ככה ללמוד את הגזרה, וזה היה גם הרגע שבו פגשתי את תחילת המלחמה לקראת 2. למעשה, מ-0 ל-100, בבת אחת, זוג מטוסים שתוקף אותנו, וירי נ"ט מטורף, עד כדי כך, בכזאת עוצמה, שאני, אחרי שנייה שאני לא מבין מה קורה, איכשהו בצורה אינסטינקטיבית, תפסתי את שני מכשירי הקשר, תפסתי את העוזי שהיה מונח על התעלה,
המשקפת שלי הייתה תלויה עליי, אני הסתכלתי ב-20 על 120, אבל המשקפת זה התרגולות של קציני תותחנים, שהייתה לי משקפת אישית שהייתה תלויה עליי, 8 על 30, ואיכשהו אני זורק את עצמי על הארץ, ואני זז על התעלה כמה מטרים, ואז לאט לאט אני מרים את הראש. א', אני רואה שהעמדה איננה. כל העמדה הזאת, כיסחו אותה, לא נשאר ממנה כלום, ואני מנסה לקרוא בקשר לארטילריה, ובהתחלה אני שומע, תוקפים גם אותנו וזה, אנחנו בדילוג, ואז אני לא מצליח לשמוע אותם. לימים מסתבר לי, כאילו אחרי כמה שעות, שהאנטנה שלי נקטעה, כחלק ממה שקרה באותם שניות של הירי המטורף, שלא הפסיק לשנייה. של ה-25? כן, של המקוף 25. אני רואה גם, דרך אגב, אחרי דקות, אני רואה זוג מטוסים, אני מנסה לקרוא להם, אף אחד לא עונה לי במקוף, ב-660, לא עונים לי בכלל. מטוסים שלנו. מטוסים שלנו אני רואה, ואני רואה גם מטוסים שלהם, אבל בעיקר, מה זה רואה? אני רוצה רגע להסביר, כי זה אירוע שלימים הרבה נהגתי להעביר הרצאות על מורשת קרב ולספר על מלחמת יום הכיפורים. ואחד הדברים היה שבעצם בתוך דקות יורד מסך על כל שדה הקרב. פתאום הכל מלא עשן ואבק, ואני צועק למטה, יש לנו מרגמה, נכון? הייתה מרגמה 81, אני רוצה להפעיל את המרגמה, כי במקביל אנחנו רואים תנועה של כוח רגלי שמתקדם לכיוון המוצב, ובמרחק של קילומטר או משהו כזה, אני רואה אותם, קבוצה גדולה, בעיקר אני אגיד מבחינת התרגולת, היה ציר שהולך מחדר, על האזור שהוא האזור הדרומי של כאילו קצת מדרום לנו, ועל הציר הזה אני רואה מסעיות מתקדמות, ואני רואה באזור של עיכול, שפתאום המסעית כנראה נעצרת, ופורקת חבר'ה של הקומנדו, כי זאת הייתה התרגול שלהם, ואז הם מתחילים להתקדם לכיוון המוצב. ואנחנו מתחילים להפעיל אש. ובעצם אני מנסה לראות, אבל... כשאתה מפעיל אש, אתה מתקבל למרגמה 81? רק את המרגמה 81. אני יורה, ואנחנו תרגלנו בהרבה במלבן עובדד, בשבט התיווכים, הכל היה נראה מצוין. אבל פתאום בתוך האובך והעשן, אני לא מצליח לזהות איפה הפצצה נפלת. אתה לא רואה? אני פשוט לא מצליח לראות אותה. וזה לוקח לי כמה פצצות עד שאני מבין שאני לא מסוגל לראות, אני יורה באופן עיוור, ואז אני אומר לפרינץ, פרינץ מעכשיו, פצצה אחת היא פצצת זרחן. מי זה פרינץ? זה המש"ק מרגמות שהיה שויש גולני. שויש גולני, כן. כן. והוא יורה באמת פצצה, העשן של הלבן, הוא בולט, ואז התחלתי בעצם לעבוד, כשתמיד הפצצה הראשונה, ואז אני עושה ישר הכוונה, כאילו עושה את התכנון, לאן זה נכון להסיט את האש, ובצורה הזאת בעצם מתחילות 4 יממות של תופת. מי זה מפקד הכוח במוצב? מפקד הכוח היה יוני מיודובניק, הוא היה ממם, וכמעט לא היה לנו קשר, הוא דיבר איתי כמה מילים בשישי, דיבר איתי כמה מילים בשבת, הוא היה בעמדת מפקד שזה במקום אחר, אני כמעט לא שמעתי אותו, כמובן כל כל קווי הטלפון נקטעו ברגע מהפגזים שנורו עלינו, ומהר מאוד גם בסחטה, שהיא כפר שהיה בעבר והוא עמדה שולטת על המוצב קרוב מאוד אליו, נתפסה על ידי הסורים והם יורים עלינו.
ואני מבין שאני לא יכול בכלל להרים את הראש מעל התעלה, כי כל הזמן יורים. מצד שני, אני צריך להפעיל אש. מה הם יורים? יורים נ"ט בעיקר. הסתבר במהלך הימים שזיהינו גם וגם תקפנו, היו עמדות של... נ"ט אתה מתכוון RPG? לא. בעיקר היו להם עמדות חפורות של T-34 שמיקמו אותם כעמדות קבועות, כן. ויראו עם התותחים שלהם, היו בכמה מקומות, אחר כך ראינו ליד המסולת וזה, יש הרבה מקומות, אני זוכר את זה כאילו זה היה היום. ובאופן מעשי מה שקרה זה שככה אני מבין שאם אני מתרומם אני לא יוצא מזה, ואני צועק לפרינץ, אתה תירה, תצעק לי שאתה יורה, ואז אני סופר לאחור, אני מחשב זמן תעופה, ואני מרים את הראש רק ל2-3 שניות שאני יודע שצריך לפגוע, כדי לצמצם למינימום את הזמן שבו הראש שלי חשוף לירי המתמשך הזה. הייתה לכם מרגמה אחת? רק מרגמה אחת. ומה, לא הייתה... כל שאר הנשק הפלוגתי, מה שנקרא, המחלקתי, המקלפים, כל זה, האפסי 3 היו, הכל היה בעמדות והכל נהרס. למחרת... מגים או בראונינג? לא, בראונינג 03. ולמחרת, כשהגיע סיירת גולני עם 20 אנשים, והצטרפה אלינו, אז הם הביאו איתם גם עוד כלי נשק שאפשרו לנו בעצם להתמודד את הימים האלה. אבל אני רוצה לספר... כמה בגזי מרגמה היו לכם? זה באיזשהו מקום, הבטן מתרוקנת. לגמרי. אני לא הייתי ער לזה, אלא בדיעבד, אחרי המלחמה הבנתי שבעצם גבי אופיר, לימים אלוף, שהיה המ"פ, הבין בעצם את מה שקרה, והביא תחמושת. אני הייתי שמח להקריא 2 קטעים קצרים שמתוך המורשת קרב של גולני, שמתארים בצורה, אני חושב, מיטבית את מה שקרה בימים האלה. אני רק אקדים ואומר שבלילה הראשון, במוצאי שבת, פתאום הגיעה הודעה, תתכוננו לאפשרות של אב"ח. ולא הייתה לי מסכה, ולחלק מהאנשים לא הייתה מסכה, ואני זוכר רק את החרדות בלילה שעוד ליוו את העניין הזה. אתה נמצא, בלילה כמעט לא היה ירי. הלילה היה שחור, רוב הזמן שקט, מאוד מפחיד. לא היה איזה חשש שהקומנדו בלילה יתקדם לכיוון שלכם? היה חשש, אבל לא יכולנו לראות, זה לא הייתה תקופה שהיו אמצעי ראיית לילה וכל מה שאפשר, אז היה הרבה חשש. קל וחומר. אז היה הרבה חשש, אבל לא היה כל כך... לא, אני אומר, חצי מהאנשים היו ערים והם דרוכים לכל דבר עם כדור בקנה? רוב האנשים, על פי הנחיה שאני גם למדתי את זה בדיעבד, אני במשך 15 שנה, פעמיים בשנה הייתי במסגרת פרויקט מורשת קרב של בה"ד 1, שפלוגות החי"ר היו מגיעות לשבוע רמת הגולן, והם היו עושות חצי יום במוצב 104 ו-105, 2 בכל מוצב, ואנחנו היינו מרצים להם בכל מיני עמדות, והיו מגיעים 3-4 אנשים ונותנים את ההרצאות, ורק אחרי 10 שנים החלטנו שאולי ניפגש פעם ונדבר בינינו, ואז אני למדתי 2 דברים. א', על הרשומון, כל אחד זוכר את המלחמה בצורה שונה, והדבר השני, למדתי הרבה דברים שלא ידעתי, בין היתר, למשל, את העובדה שיוני בעצם קרא, הבין שהתחמושת המשמעותית היחידה שלו זה המרגמה 181, שיתף את המ"פ, הצליח ליצור קשר עם המ"פ, והמ"פ נכנס, גבי אופיר, למרות שהאזור היה כולו מלא בסורים, נכנס עם זחלה מלא תחמושת ועזר לנו דרך זה למלא כל פעם מחדש את מה שהיה. אני אקריא עכשיו ברשותכם קטע מתוך האתר של גדוד גדעון, גדוד 13 על המלחמה. אור לבוקר יום שני, הפעם נפתח הבוקר בהפגזה מסיבית במיוחד על המוצבים. המטרה של חלק גדול מהכוח הסורי הייתה ברורה, כיבושו של מוצב 104.
האסטרטגי בכל מחיר. על אף העיקשות הלא תיאמן של החיילים הבודדים ששהו בו. אף אחד אפילו לא העלה זאת על דעתו. גולני לא נסוגים לאחור ואימא, החליטו החבר'ה הנצורים במוצבים והמתינו לסורים. מוצב 104 היה הרוס כמעט לחלוטין. פגזים לא הפסיקו לפגוע בו באופן מדויק יותר ויותר. אופיר, שזה המ"פ, החליט לעלות בחזרה למוצב. הוא העמיס על זחלם פצצות מרגמה 181 מילימטר, והצליח לתמרן בין הפגזים ולהגיע לשער המוצב, שם פינו לו במהירות את מוקשי הנ"ט שהיו מיועדים לאורחים הלא קרואים מסוריה. כשהגיע למקום וקיים הערכת מצב, התברר לו מהר מאוד עד כמה המצב קריטי. הסורים כבר פרצו את קו המערכת מצפון, וכוח חי"ר סורי הצליח לכבוש את השטח השולט בכפר הסורי הנטוס חטא, שהיה בשטח ישראל מאז מלחמת ששת הימים. הדרמה הגיעה לשיאה כאשר מספר חיילים סורים הצליחו לפרוץ את גדר המוצב והשתלטו על עמדת תותח ה-20 מילימטר שהייתה ריקה. כעת היו הכוחות הסורים והישראלים במרחק של מטרים ספורים האחד מהשני, והאש התנהלה, סליחה על ההתרגשות. בואו נעשה הפסקה. אופיר תיאר את רגעי הדרמה. המרחק לעמדה בה היו חיילים סורים היה מרחק של זריקת רימון. הסורים שהצליחו לחדור למוצב חוסלו, אך האש לא פסקה גם כעת. כוחות חי"ר סורים שעשו דרכם למוצב מכיוון מזרח נתקלו בירי של חיילי גולני שנעזרו בפצצות המרגמה הרבות שאופיר הצליח להביא עמו עבור מרגמת ה-81 מילימטר. הקט"ק אודי ענפי שחזר. מה שהציל אותנו שהמ"פ הביא לנו כמות גדולה של פצצות. הוא פשוט סיכן את עצמו ועשה זאת תחת הפגזות נוראיות. ירינו באותו יום מאות פצצות, רבות מהן בטווחים קצרים, ממש לשיפולי הגבעה, משם תקפו הסורים את המוצב. סא"ל איתן צדוק, לוחם מילואים בסיירת גולני שהגיעו ביום שני למוצב, תיאר את היממה הקשה. ידענו שהמוצב מחותר. זה היה די מתוח להיכנס. קיבלנו את הפצועים וההרוגים. העלינו אותם על הזחלמים והם חזרו אחורה. אני נשארתי באזור המוצב והערכתי יחד עם ויניק, מפקד הסיירת, שנהרג לימים בעלייה לחרמון, שעם שחר תתחיל הלחימה. עם שחר התחיל גיהנום. חטיבה ממוקנת הפגיזה את המוצב מתוך הכפר חדר. במטח אחד כל מה שהיה יותר מ-20 סנטימטר מגובה פני התעלות התרומם באוויר. מהשלב הזה ועד סוף היום החטיבה הזאת ירתה ברצף כל הזמן, בעוד שהחי"ר הסורי התחיל להתקדם. המון אנשים התחיל לזרום. הם חצו את הגבול כשהם סוחבים בידיים דולרים שבדרך כלל נגררים אחרי ג'יפים. זאת הייתה מין התקפה כזאת כמו בסרטים של מלחמת העולם. לאחר עשרות שעות של לחימה התרחש לפתע שינוי במערכה. הסורים נצפו כשהם נמלטים מהמקום בחזרה לסוריה. בזכות ארטילריה יעילה שנחתה על אזור סחטה פסקה האש גם משם, והסורים נמלטו מהאזור. החיילים הישראלים שהיו מפויחים לחלוטין לאחר קרוב ל3 יממות רצופות של לחימה, הצליחו לנשום מעט אוויר. מה אנחנו מדברים על 9 לחודש בערך? אנחנו מדברים בעצם כל הימים מה-8 ועד ה-10. כאילו, אלה היו הימים עד ה-10, שזה היה המועד שבו הם בעצם ברחו. אז יש פה משהו גם שקטע נוסף שהייתי רוצה להקריא בגלל שהיה מקום חשוב לטנקים שהיו עם המוצב, היו בחבירה למוצב, היו בעצם מ"פ שנהרג. מי זה? אייל שחם, הבן של אבא שלו היה אלוף משנה, היה רמ"ח היסטוריה, וגם המ"מ, יש לי תמונה שאני עוד אצרף, הייתי בסחטה בסיור מורשת קרב שביקשו ממני חבר'ה מגדוד 13 ממש לפני כמה חודשים. הסתבר שאי אפשר כבר להיכנס למוצב, אבל עלינו לתצפית מסחטה ואני אצרף כמה תמונות, אחת מהן זה של אנדרטה שיש שם אליהם. אז אני רק רוצה עוד להקריא עוד קטע. הטנקים אגב זה היה ב-188? כן, כן. במוצב 104 נוצר חיש מהר שיתוף פעולה בינם לבין לוחמי המוצב.
אלה זיהו עבור מ"מ הטנקים אביב שירעון את הטנקים הסורים שהתקרבו למוצב. תוך זמן קצר הושמדו 4 טנקים, טרקטור וטנק גישור, כשהחיילים הסורים נראו בורחים מהם. ביניהם חיילי החי"ר הסורי הגיעו לתחתית המוצב והלחץ היה בשיאו. לוחמי המוצב ירו בכל הכלים שברשותם ובעזרת כוח השריון בלמו את חיילי האויב שהגיעו עד סמוך לגדרות ובלמו את ההסתערות על המוצב. קצין התצפית הקדמי של סוללת התותחים אודי ענפי ביקש הקצאה של הסוללה לטובת המוצב, אך הלחץ עליה היה גדול, המוצב לא קיבל סיוע ארטילרי. בלית ברירה החליט למצות ככל האפשר את יכולותיה של מרגמה 81 וכיוון את האש שלה בצעקות למפקד המרגמה ליאון פרינס. המרגמה ירתה פגזי נפיץ וזרחן בקצב מסחרר וסייעה רבות לשאר הכוחות שירו על הכוחות המסתערים. אני אסיים את הקטע הזה ואני אגיד שבעצם עד 10 לחודש מבחינתי זה היה, אני לא זוכר, אולי נמנמתי קצת פה, בטוח שנמנמתי פה ושם, אבל הכל זה רצף אחד. אני עשיתי מאמץ לסדר את הימים בצורה כרונולוגית לטובת הרעיון הזה, אז זה המקסימום שאני יכול כאילו לסדר לגבי הימים האלה. אני אגיד שבעצם ב10 לחודש נכנסו כוחות שלנו והסורים בכלל החלו בנסיגה, ואותנו חייבו להישאר עד 10 לחודש זה יום רביעי. עד ה-12 לחודש עוד חייבו אותי להישאר במוצב. אני רציתי לחבור לסוללה שלי, כי אמרתי אין לי כבר מה לעשות פה. המרגמה אגב, יש לה איזושהי מגבלה מבחינת כמה פגזי מרגמה אפשר לראות בדקה? לראות בה או שאין בעיה? אין מגבלה, יכולה לראות. זה הקנה לא יכול להישפך, זה לא שהכדורים נגמרים. בסוף קנים גם נשפכים, אבל יש להם אורך גדול, והמרגמה, בניגוד לטומט, שהפגז עובר בתוך קנה זכלילי, במרגמה קנה חלק, והירי פחות שוחק את הקנה, ולכן היא יכולה להיות בעובדה. היא עבדה את כל הימים האלה, זה מדהים. לא, אני יכול להגיד לך שאנחנו הרינו במאגים, אז ראיתי ממש את התנועה של הכדור, הקנה היה שקוף. כן. כן. עכשיו, בעצם המרגמה זה הייתה דוידקה שלכם. נכון. היא הצילה אותנו, אין בכלל ספק. אף אחד לא ציפה ממנה לזה, אם היו אומרים לי לפני זה שאני אעבוד עם 81, אז הייתי צוחק. אני אספר, אני חושב שזה חשוב. לימים הייתי ראש ענף תורה של חיל התותחנים, ואחר כך הייתי ראש ענף תול כשהקימו את מפקדת חילות השדה. ואחד הדברים הראשונים שכתבתי ופרסמתי לכל החילות, זו הייתה חוברת שנקראה קצין יבשה מתווך, על החשיבות העצומה שקציני יבשה בכל החילות ידעו לתווך. ויש מאחורי זה גם סיפור אישי. יש לי אחות אחת, קוראים לה דינה, אשיק הגיס שלי, הוא היה בזמנו מ"פ בשריון, הוא היה סטודנט לרפואה שנה ד' באותו זמן בסיינה באיטליה, ו3 ימים אחרי שהתחילה המלחמה הבינו שיש קטסטרופה מבחינת מספר הנפגעים, קציני שריון, וחיפשו בנרות קציני שריון, והגיעה אליו פנייה מדוד שובל, שהיה מג"ד שלו כשהוא היה מ"פ ב-46. כן, נכון. כן? כן, כן, היה מג"ד 46. זאת אומרת, הוא היה מג"חניק. הגיס שלי לפני זה, אבל אז הוא כבר היה 4 שנים סטודנט לרפואה בחו"ל. והוא עלה על מטוס וחזר לארץ, וצרפו אותו לגדוד של... מה שמו המלא? אשיק טל, אשר טל, פרופסור אשר טל. והוא סופח לגדוד של אהוד ברק, שיצא ונלחם בחווה הסינית. גדוד 100. אני עוד אשוב לתופת בחווה הסינית שחווינו, כן. אבל הסיפור הזה הוא על האשיק, על הגיס שלי, שהטנק שלו נפגע, הוא נפגע בעיניים, ושכב בתוך בור עם קבוצה של חבר'ה מהצנחנים,
והיה חשש, הם שמעו כל הזמן מצרים סביבם, ובשלב מסוים הוא אמר, אני יודע קצת לטווח, והצליח להפעיל אליהם אש במהלך הלילה, ובבוקר חילצו אותם. לשמחתנו הוא רואה, בעין אחת הוא כמעט ולא רואה, אבל בעין השנייה הוא רואה. הוא לא רופא עיניים. לא, הוא רופא ילדים. היה מנהל חטיבת הילדים בסורוקה, היה מנהל מחלקה שם, אבל כשכתבתי את בדח הזה של קצין יבשה מתווך, כתבתי את הסיפור שלו בעמוד הראשון. אבל זה קוריוז, זה קשור גם לחווה הסינית וגם לקצין יבשה וגם לחשיבות של באמת הפעלת אש וכל האמצעים, והחשיבות של האש תלולת המסלול שיכולה באמת להגן עלינו. לימים הגעתי למערכות שבעצם יורות אל מעבר לגבעה, ואז אנחנו בכלל חיים בעולם אחר, אבל אנחנו נגיע לזה טיפה יותר מאוחר בתוך הסיפור. אנחנו הגענו, בואו נעשה סדר רגע, אנחנו הגענו למעשה ליום שישי, אחרי שבוע של מלחמה. נכון. מה קורה מאז? עכשיו... המלחמה הולכת להיגמר כבר למעשה בגזרה הסורית. לכאורה. לכאורה, נכון, רק לכאורה. קודם כל, בימים שנשארנו עוד במוצב, צברו כוחות לטובת הכניסה לעומק סוריה, ומאחורי המוצב, אני לא יודע של מי היה הכוח הזה, היה כוח גדול שצבר את עצמו ופרס מאחורי המוצב, ותקפו אותו זוג מטוסים עם הרבה נפגעים. אני זוכר שיצאנו לעזור, זה אירוע שאני גם זוכר, אני לא יודע של מי היה הכוח, אבל הוא היה מאחורי המוצב. וב-13... כוח טנקים? כוח חיר, כוח חרמש, חיר, ואני ב-13 בשעה טובה אישרו לי לצאת לחפש את הסוללה שלי, שזה לקח לי בעצם יממה שהסתובבתי, כמו שאתם מבינים, עם דרך אגב, אני רק אחזור איך הסתובבת? רק שנייה, בטרמפים. נסעתי בטרמפים. סולו? סולו, לקחתי את העוזי, אני אראה לכם עוד מעט, שמרתי את הרצועה של העוזי, זה מעליך, הרצועה של העוזי, שיש בה חורים של כדורים מהמוצב, הנה החגורה, אפשר לראות פה ממש חורים של הכדורים שנכנסו בתוכו. אז שמרתי את החגורה הזאת, איכשהו היה לי איזה... אבל לקחתי את אחד הקלאצ'ים של החיילים הסורים, שבעצם כשהסורים ברחו, אנחנו הלכנו לעמדת 20 מילימטר ומצאנו שם לא מעט גופות שהיו פרוסות, ואני זוכר שלקחתי קלאץ', לקחתי את המ"ק 25, את ה-660 כבר לא לקחתי, אני לא סיפרתי, אבל במהלך הלחימה היו ימים שראיתי מטוסים שלנו נכנסים ונופלים מאש שנורתה על ידי טקה מאחורי חבר. ואני מנסה לקרוא דר, ולא מצליחים ליצור איתי קשר. זה אחד התסכולים שאני סוחב, לא יכולתי לעזור. הדבר היחיד שעשיתי זה שבשלב מסוים הגיע כוח מסיירת מטכ"ל למוצב, וביקש ממני הכוונה לאזור שבו היו המטוסים שנפלו. כיוונתי אותם כמיטב יכולתי, זה היה מעבר לאזור שראינו, ואני לא יודע מה קרה אם זה מעבר לזה. וב-13 יצאתי בטרמפים. תדל, התרמיד שלי, הקלאץ', המ"ק 25, המשקפת תלויה עליי, הקסדה אני לוקח אותה איתי, כי הבנתי כמה זה חשוב, וככה אני נוסע לי בטרמפים. זה לקח לי יממה, ורק ב-14 הצלחתי להגיע לסוללה ג' של גדוד 55, או סוללה שממנה באתי, והיא הייתה פרוסה מול תל חרה, במצב שהיא יורה,
וכשאני התקרבתי לסוללה, הורידו אותי בצומת, ובעודני הולך אל הסוללה שהייתה פרוסה, התחילה אש תופת על הסוללה, ואני רואה תזוזה של הכלים, אני לא מבין בדיוק מה קורה, אני לא מחובר לקשר, ואני מאיץ את צעדיי והולך למפיק, פותח את הדלת, ואני רואה את המפקד שלי, אורם פז, זכרו לברכה, שהסתבר שהוא חטף, הוא ניסה לכוון את האוטומטים בגלל הבולדרים, לצאת מהאזור של העמדה, חטף רסיס גדול בראש ונפל לתוך המפיק. אני רואה את המשנים הטכניים עמומים, והמחליף קאט, לשמחתי, תפס פיקוד יוסי הסייג, והוא בעצם מאותו רגע ניהל את הלחימה בסוללה. היינו שם עוד למעשה ב-15, ירינו כבר לטובת הכוחות שנכנסו לתוך המובלעת הסורית. איזה תותח היה לכם שם? היינו אז עדיין עם 175 מילימטר. ואיזה טווח יריתם? ירינו לטווח של 15, 20, 25, תלוי במטרות. הייתה לנו גזרה מאוד רחבה עם יכולת ירי מטורפת. מי למעשה נותן לך... לנו. נותן לכם... הקישור, הקשיים שהיו עם הכוח המסתייע, כמו תמיד. שהם ישבו... הם ישבו יחד עם גדודי הטנקים או החי"ר. שהם היו במרחק של ממקום הפגיעה המיועד? הם היו קרוב, אנחנו הרינו אל קרבת הכוחות לכוח אויב שהיה בסמוך אליהם, במרחק של מאות מטרים, לפעמים קילומטר. אין סכנה של תהיה זליגה והכוח שלנו ייפגע? יש טווחי ביטחון בארטילריה, הקישור הארטילרי יודע בדיוק לאן לכוון את האש עד למקום שאין בעיה מבחינת טווחי הביטחון. לפעמים אתה יורה, מה שנקרא, בטיווח במסגרים, ולפעמים אתה עושה טיווח בזחילה, שבעצם אתה מתחיל לראות רחוק, כן. אתה לא עושה מסגר, אלא כאילו לפני המטרה ומאחורי המטרה, אלא אתה יורה רחוק, ואז לחצי המרחק. נכון, כשאתה קרוב מדי לכוחותינו ויש חשש, יש כל מיני תרגולות. יש מצב של כשלים בתחמושת, שהתחמושת לא נותנת את שלה ב100%? לא, הבעיות שלפעמים קורות, הן בעיות שקשורות לטעויות אנוש. אוטומטים, כשאתה יורה מעבר לפגז, יש לך מה שנקרא חנה, חומר נפץ עודף, שהוא בנוי ממטענים. לפי הטווח, אתה מכניס מספר מטענים, לא תמיד את כולם, תלוי לפי הזה. ולפעמים אנשים טועים בעייפות ובזה, ואז אם יש לך מטען שהוא שונה, אז כמובן זה יכול לגרום למקום אחר. בוא נבין רגע את הטכניקה לאנשים שאף פעם לא ירו בתותח ולא ירו בתותחנים. מה המשקל של פגז? איך מעבירים אותו? איך עושים את הפעולה? אוקיי, אז בטומטים 175 מילימטר, ליד כל טומט שעליו יש בסך הכל חלק מהצוות, המפקד והנהג ועוד הכוון יושבים על הטומט, ושאר אנשי הצוות יושבים באלפא, זכלילית עם תחמושת, היא מלאה בתחמושת, היא נושאת את התחמושת של הסוללה, והם נוסעים אחרי הטומט. זה הצוות בעצם, הצוות בנוי מטומט ואלפא, תחמושת. מה שקורה כשאתה מתארגן לירי, אתה פורק מהאלפא את הבלות עם התחמושת, זה בלות שמחזיקות 4 או 6 פגזים ביחד. איך פורקים את הבלות? יש מין שרשרת כזאת שאתה מוריד אותה, באופן ידני לגמרי, פורק. יש לך מה שנקרא ארסל, שהוא בעצם מקום שבו הפגז יושב, ושני אנשי צוות מרימים אותו אל הטומט. בטומט יש גם איזשהו מכשיר שהוא תופס על אוזניים בעצם את הארסל הזה, מרים אותו ומכניס אותו למקום שממנו אתה דוחף אותו אל תוך הקנה. זה משהו, פעולה חשמלית? זה כבר פעולה הידראולית. כן. עכשיו,
מה שקרה, ב-175 מילימטר זה כ-46 קילו. כשהחלפנו קנים בפילון לקראת הירידה לסיני, זה כבר היה פגז של 103 מילימטר, 203 מילימטר, 91 קילו, כן, שזה כבר הרבה יותר קשה, ועושים את זה שני אנשי צוות. איך מחליפים קנים? זה עבודה בפילון, זה לא מאוד מסובך, זה די מהיר, זה פעולה די מהירה. לא, אבל לקנה יש משקל. כן, עושים את זה עם רכב מסע, שהוא מרים את זה, פותחים את הצדדים. זאת אומרת, יש גורן קטן. ברור, זה לא משהו שנעשה בשדה, זה משהו שנעשה בדרג ג' מה שנקרא, בסדנה, כן. וזה, עשינו את זה בפילון. אבל אני חוזר בעצם לסוף הלחימה ברמת הגולן, כשבעצם מה שקרה זה שאנחנו מקבלים פקודה, בגלל שהיינו גדוד כבד סדיר יחיד, ומקבלים פקודה לרדת לסיני למאמץ של הצליחה, וב-16 לחודש אני מקבל משימה להוביל את כל השיירה, להעמיס את כל השיירה על מובילים, את כל הסוללה, זה למעשה היינו סוללה וחצי, 6 קנים, להעמיס אותם. אז זה 6 כלים, וזה 6 אלפות, וזה מוגף, המפיק, המרכז פיקוד של הסוללה, להעמיס אותם ולצאת עם השיירה הזאת ולהגיע, קיבלתי נקודת ציון טיפה מערבית לרפידים, כשהסבירו לי ששם יחכו לי החבר'ה שהגיעו באוטובוסים, ומשם אנחנו נרד לשרשראות וניסע, כי האזור הזה כבר לא בטוח לנסיעה של אוטובוסים, ואני יוצא לשם. אתם למעשה יוצאים על מובילים. על מובילים כמו מובילי טנקים? כן, מובילי טנקים, ברור. אז מתי יצאתי? ב-16 לחודש? ב-16 לחודש. כמה זמן לקחה הדרך? כמעט יממה. אז הגעתם ב-17 לחודש. למעשה הגענו ב-17. אני אגיד רק עוד דבר אחד, מאיר ברון, שהוא קצין הקישור הזה, המילואימניק, בן 45, נוצר לי איתו במוצב קשר קרוב, הוא הפך למשפחה מאמצת שלי, הוא זכרו לברכה, הוא נפטר לפני מספר שנים, גדול ממני ב-25 שנה, וביקשתי ממנו למסור דרישת שלום בבית, נתתי לו את הטלפון בבית, אני לא הייתי בקשר, לא הייתי בבית למעלה מחודש עוד לפני המלחמה, ואחותי עבדה אז כעובדת סוציאלית במשרד הביטחון בחיפה, היא קיבלה את כל ההודעות וידעה שבעצם כל קו המוצבים, והם ידעו שאני במוצב, הם לא ידעו שאני, כשהגעתי למוצב 104 הם לא ידעו, אבל הייתי בתל פארס כמה שבועות, ואיכשהו בתוך השיחות סיפרתי להם שאני ליד הזה ושאני רואה כל הזמן את והם היו בטוחים שאני נהרגתי ב100%. וקיבלו דרישת שלום ממאיר, שאחר כך התקשר כל יומיים לשאול לשלומי. וסתם, זה אנקדוטה שקשורה לחיים. אנחנו מגיעים ב-17 לחודש בנסיעה על שרשראות, מקבלים פקודה לפרוס באזור החווה הסינית. שם עדיין יש לחימה, ב-17 וב-18 אני חושב שעדיין נמשכה, או שהיה לקראת סוף הלחימה שם, שהתחילה, נדמה לי ב-16. הייתה לחימה גם ב-21. כן, אבל זה היה אזור גדול בסך הכל. ואנחנו... איפה באזור החווה הסינית? זה אל תשאל אותי. אין לי מושג, אני רק יודע שהגענו לתוך אזור שהיה נראה כמו התופת של דנטה, מלא טנקים שרופים, מלא גופות, אני לא אשכח בחיים, הגופות כבר חלק גדול מהם היו איזה יומיים בשמש, היו נפוחות, סירחון נוראי. מצרים, לא ראינו גופות של ישראלים, אבל המון עשן, המון אש, קטקים מצרים עוד היו בחלק מהטנקים, וירו עלינו, טבחו וירו עלינו, ואנחנו כמעט ולא הצלחנו לראות ביום הראשון, כל הזמן היינו בפריסות. יורים מדלגים, יורים מדלגים. סגרים? מה?
סגרים? לא, ארטילריה, אש נס. הפעילו עלינו אש ארטילרית בחווה הסינית, ובשלב מסוים אנחנו קצת זזנו לאזור שהיה פחות מוכה, והצלחנו להתחיל לראות לטובת הצליחה, ואחר כך כמובן לצד השני של התעלה. הצליחה החלה בפועל למעשה ב-16 לחודש... התחילה, כן. אבל היא נמשכה במשך כמה ימים, ואני רוצה לספר פה סיפור אחד, אני אקריא עוד קטע על אירוע שבו במסגרת זה שחטפנו אש נס, התפוצצה לנו אלפא של תחמושת. עכשיו, דרך אגב, שאלפא למעשה, הפגזים שם הם ממש, זה חבית אבק שריפה, צריך משהו שיפעיל אותם, או הפגיעה בהם כבר מפוצצת? לא, מה קורה? יש שם בנפרד בעלות שיש בהם את החומר נפץ העודף, כן. שהוא מאוד דליק, מאוד מאוד דליק. אוקיי. ויש את הפגזים. הפגזים כעיקרון הם לא מתפוצצים ברגע. מה שקורה זה צריך חום עצום כדי שזה יקרה. אוקיי. באחת האלפות זה מה שקרה. אני אקדים ואני אומר שברגע שהגענו והתחלנו לחטוף אש, החיילים התחילו לברוח מהכלים ולהתחפר. ואחד הקשיים העצומים שהיו לנו כקצינים צעירים, אתה מדבר על חיילי התותחנים. אני מדבר על חיילי התותחנים שהיו כבר בשחוקים, אנחנו מדברים כבר אחרי כמעט שבועיים של לחימה, אחרי שהמפקד שלהם נהרג, ואנחנו כקצינים צעירים כשחזרנו לסוללה, גם אני ועוד קצין אחד, גידי לוי, תכף אני אספר עליו כי הוא קיבל צל"ש, בעצם נשלחנו כדי לעזור בצוותים, לתת מורל לחיילים, לעודד אותם, מאוד מאוד מאתגר. ואני מגיע לאירוע שבו מתחילה להתפוצץ תחמושת באלפא, מהאלפא, וליד האלפא יש טומט. ואנחנו רצים לשם ומתקרבים. יש לנו נפגעים. היה מישהו באלפא שנפגע? שני הרוגים ליד האלפא, הם לא היו בתוך האלפא, אבל היו לנו שני הרוגים. וזה היה מארטילריה? מהארטילריה. כן. ואני מתחיל לסחוב את הפצועים, לגרור אותם, להרחיק אותם מהאלפא, וחבר, בן מחזור, גידי לויט, רץ לטומט, נכנס לתוך תא הנהג, צועק לאחד החיילים, תרים את המעדר, כי הטומט מחופר, אתה לא יכול לנסוע, כי הטומט בגלל העוגן הזה, הוא תקוע, הוא אומר לו תרים, זה מרימים את זה עם הזזה הידראולית, זה פשוט מתרומם, ומצליח להוציא אותו. זה כמו כף למעשה, נכון? כן. אני אקריא את זה, זה קצר מאוד, אני רק אזכיר שגם אלי אלימלך וגם לוגסי שלמה נהרגו באותו אירוע, זה היה ב-19 לאוקטובר, ויש פה את התיאור של האיתור. ביום 19 לאוקטובר 73 הופגזה הסוללת מקטיושה של האויב, חיילים רבים נפגעו, במרחק מספר מטרים ממנה עמד תותח מתנייע והיה חשש שהאש תוחז גם בו. רב"ט יצחק גיספן יצא עם סגן גדעון לויט אל עמדת התותח, ותחת הפגזה כבדה הרחיקו אותו מן המקום. במעשיו גילה רב"ט יצחק גיספן יוזמה ואומץ לב. על מעשה זה הוענק לו צל"ש אלוף הפיקוד לפי חוק העיטורים בצבא הגנה לישראל, ואותו דבר זה גם לגבי גידי לויט. אני בזה פחות או יותר חותם את הפרק של המלחמה, ואולי הדרך הטובה ביותר לחתום את זה, זה להקריא מכתב שמצאתי בשידה ליד המיטה של אמי אחרי שהיא נפטרה. אני רק אציין לגבי התאריך 19 לחודש, אתה אומר זה סוף המלחמה. מבחינתי זה, אני הייתי בטנק שנפגע בחווה הסינית ב-16
16 לחודש לפנות בוקר, הטנק לידי היה טנק המג"ד שהתפוצץ, סגן אלוף יואב רום, שפעים. הטנק שלי עבר שיפוץ, ואנחנו למעשה בעכביש. וב-19 לחודש עברנו לצד השני, ומבחינתנו כשריון המלחמה נמשכה עד הפסקת האש, כולל חיילים שמתו, שלא היו צריכים ללכת בגלל טעות ויוהרה של מפקד צנחנים. זו חוויה טראומטית שלי. לגמרי. אז מצאתי, כאמור, זה המכתב שמצאתי בשידה ליד מיטתה של אמי אחרי שהיא נפטרה. לא ידעתי, לא זכרתי אפילו שכתבתי את המכתב הזה, אבל עובדה, היא שמרה אותו בעצם משנת 73 עד למותה בשנת 2010. אבא, אמא דינה, מוצאי שבת, האם יהיה שקט הלילה? אתם בטח קוראים ושומעים כל בוקר, במשך הלילה נמשכו לסירוגין חילופי אש ארטילרית בין הכוחות בתעלה. משפט קצר המסגיר כל כך הרבה בתוכו. עבודה רצופה וקשה לאורך הלילה, הכל בחושך גמור כדי לא להתגלות. רעש וגזים, התפוצצויות, החשש העמום מכל שריקה, שאולי זהו זה, ויחד עם זה מן ביטחון שלא מן העולם הזה, מן אמונה שנצא מהכל בשלום ומהר. שלחתי לכם היום גלויה, מקווה שתגיע מהר. היה כאן נהג שחזר לגדוד ושלחתי את זה איתו, חבל שאין כאן אפשרות לשלוח מספר טלפון עם דש דרך אנשים שחוזרים לארץ. רגליים מקובצות שרירים, כפות רגליים מלאות יבלות, גרביים קשות מזיעה, ידיים מיובלות כשהאור מתקלף, ופה ושם פצע פתוח מעלה מוגלה להנאתו. צוואר שחור מזעם ופיח, סנטר מזוקן משורבב כמעה קדימה באומץ. שפתיים מבוקרות מצמא, לשון צחיחה, גרון חרוך מצעקות תוך כדי אש, אף כמעט סתום מכל המדבר, אוזניים מטויות צמר גפן שהשחיר מבעוד יום. עיניים אדומות, מצועפות ויבשות חליפין, מקובצות כמעט לחרירים בגלל האבק, העשן והשמש. עיניים מקוות, עיניים בוכות ללא דמעות, עיניים סוקרות סביב ולמעלה, לחפש אויב ולשדר למוח עייף, להזניק שוב את הנשק לכתף ולראות. עיניים אוהבות, המלוות את השריון שנע עוד קצת קדימה, את החיר הרץ חשוף, את המטוסים שלנו, הצוללים מול אש של יעדיהם ללא הפוגה. לוחם. מכונה משומנת היטב, שהאימונים הוכיחו עצמם כעת. מכונה העובדת 24 שעות ביממה. אדם המבליע את העייפות, את הזוועה, את הכאב, את הרחמים ואת השנאה, ומשתדל להפנים הכל בינתיים ולחיות כרובוט. מאבקים פנימיים קשים ללא נשוא, ניסיון להתגבר ברגעים של משבר. הנפלאות הזו של היכולת לתמוך בחיילים ברגעים קשים, למצוא סוכריות שהיו במנות הקרב בזמן ירי ולשים לחיילים שלך בפה, למצוא בדיחות, לעודד. הרגשה נפלאה כשרואים עד כמה הדברים הקטנים הללו עוזרים. דבר קשה לצאת למלחמה עם אנשים שרובם אינם מוכרים לך כלל. נקודה מקלה היא שסיפורי גבורות עליי הגיעו לסוללה מהמוצב עוד לפני שהגעתי. הימים ללא כל קשר איתם, כשהחששות שמתי או נלקחתי בשבי, ואחריהם אני מגיע פתאום לסוללה בריא ושלם, עושים את שלהם בנושא. כאן מתחילים להבין עד כמה חשוב הרבה יותר להיות מפקד ואדם, מאשר לדעת לחשב מהר יותר נתונים לירי. לכך יש את האנשים תמיד. ריח של פיח באוויר. פה ושם להבה מרכב בוער, הליקופטר ממהר לחלץ פצוע. מטוסים שלנו צוללים ויורים, טילים באוויר, שמש לוהטת ביום ולחות קרה שמקפיאה בלילה. אדמה, חול צהוב, זרוע כתמים שחורים של פיח מפגיעות ארטילריה, רכב שרוף פה ושם,
אנשים מנסים להתחפר כדי לא להיפגע מארטילריה. אדם עומד ליד תותח, הוא מניח תפילין, אמונה, אשרי המאמין. אני לא פוחד, יודע שלכל כדור ולכל פגז יש כתובת. אצלי זה מתערער לרגעים כשאנשים נפלאים כל כך נפגעים. למה? יש אלוהים, מנסה להיאחז בזה בכל כוחי, ומנסה לשכנע את עצמי שיש מישהו ששומר עליי מלמעלה שלא יפגע. אם אין אמונה לא נותר כלום, ולפחד אסור. החיילים, שוב פעם לא קיבלתם גרביים כי לא היו מספיק והחלטנו שהקצינים בסוף. בעורף זה בטח נשמע כסיפורי גבורה. כאן זה אמיתי ומחויב המציאות. אנחנו לא גיבורים, אף אחד לא גיבור. כולם עושים איש כמיטב יכולתו. אני מבין לרוחם של האנשים האלו ומנסה לעודד אותם. חבל שיש קצינים שלו, מסתובבים חמורי סבר כשראשם באדמה. אז מה אם אורן מת? אני כל הזמן מדחיק את זה, ובכל זאת זה קופץ מכל חור, משכפ"ץ עם השם שלו עליו, מחגור עם דם שנמצא במפיק, מתדל שמונח מיותם. אסור לחשוב על זה. צריך לחשוב איך לעבוד ביעילות רבה ככל האפשר, כדי שהכל ייגמר מהר ככל האפשר. אני כמעט לא חושב במושגים של בית. לחשוב על מיטה אחרי אמבטיה, על ארוחה שלך אמא, על שיחה איתכם, על כוס קפה כשקמים אחרי הצהריים, על ההתלבטות בטלפון למי לטלפן ועם מי לצאת בערב, לאן וכמה כסף לקחת. הכל מתחיל להיות ארוך מדי. זה לא שנשברים, זה רק שהקושי העצים והמאמצים שכל אחד משקיע מתבטאים מעט מעט. צריך לגמור עם הכל ומהר. מלחמת 6 הימים, 10 ימי מבצע סיני, בשום אופן לא מלחמות דפנסיבה ואופנסיבה. רק אופנסיבה, רק קדימה. וכאן הכל התחיל אחרת, והכל ארוך וקשה יותר. אין ספק שאנחנו מנצחים. רגע ושעה מתקרבים יותר לסוף. ובכל זאת רוצים אותו כעת, בשנייה הזו ממש ולא בעוד איקס ימים. אלה הם בדיוק הדברים שאסור לחשוב עליהם כעת. בגלל זה אסור לי לשפוך על הנייר, כי אז אני חושב ואלו התוצאות. טוען לשלוח את זה או להשאיר בכיס לאחר המלחמות. רוצה שיגיע רק איתי, בשלום. שוב מתחילים לראות. אנשים מתנערים מתנוחת רוב קצרה, ואני עוזב את העט וחוזר לאש. שלום, אודי. שלום מבוזבז, אודי. מה אתה עושה בתותחנים? תעבור לספרות. אני, בצבא כתבתי כמעט 30 ספרי תורת לחימה. התעסקתי הרבה שנים בתורה ואסטרטגיה, תכף אני אגיע כשאני אספר על המשך השירות הצבאי. ויש 2 ספרים שכתבתי אחרי זה, ספר על עסקים חברתיים, נושא שעסקתי בו, וספר שהראיתי לכם עכשיו, על סיפורי ילדות דווקא. אני תמיד אהבתי לכתוב, ואני אגיד רק עוד בקשר למלחמה, שמצאתי בין היתר מכתב שביקשו לכתוב סיכום של המלחמה. מכתב בכתב ידי של 12 עמודים, שאני מתאר בעצם את כל מה שקרה לי במלחמה. לא יודע איך נשאר אצלי המקור, יכול להיות שהיינו צריכים להביא את זה. אם אני זוכר נכון, היה לנו יום אצל קטמר, וכל אחד היה צריך להכין את זה, וסיפר את הסיפור שלו מהמלחמה. מה התובנות שלך מהמלחמה? אז בעצם יש לי תובנות בכמה רמות. קודם כל, ברמה האישית, אז קודם כל, האמון בגורל. אני אחרי המלחמה באמת מאמין בגורל. אנשים אומרים לי, אתה לא פוחד מזה, אתה לא פוחד מזה. אני אמרתי, אם אני יצאתי מהתופת הזאת בשלום, אז אני מאמין בגורל. הדבר השני זה ההבנה על הלכידות ועל החשיבות של הצבא. אני חתמתי כמה חודשים אחרי מלחמת ההתשה ב-74. הייתי מסול צעיר והחלטתי לחתום עוד שנה לקבע, כי הסולה שלנו הייתה מפורקת מהמלחמה, ואחרי זה ההתשה, שזו הייתה תקופה מטורפת, התקופה הכי קשה שלי ב-74, ברמת הגולן בשנת 74, בחורף של 74, והחלטתי לחתום עוד שנה.
וגם אחרי זה הייתי ממש לפני שחרור, וכתמר קרא לי באיזה יום שישי בצהריים מסיני, אני זוכר שהיה לי קשה להגיע, ושכנע אותי ביום שני לצאת. זו הייתה תקופה שהיה את הריאססמנט עם קיסינג'ר, התפוצצו שיחות השלום עם המצרים, וחשבו שהולכים לעוד מלחמה, וצה"ל החליט לשגר משלחת של תותחנים ללמוד על טילי לאנס בארצות הברית. באיזה שנה זה היה? זה היה בתחילת 75. אנחנו יצאנו ב-12 לפברואר 1975, הייתי צריך לקבל החלטה באותו סוף שבוע, בחיים לא הייתי בחול, ביום ראשון עשו לי דרכון, רצתי עם קצין ניהול כל הזה, וביום שני יצאתי לארצות הברית, וזה כלל חתימה, וככה נשאבתי לצבא. אז מבחינת תובנות אישיות, באמת הדבר הזה, זה עשה אצלי קשר גדול לעם, למדינה, לאחוות לוחמים. ומה אתה יכול להגיד על העיקרון של האי למידה, שמה שהיה ב-73 חזר אחרי זה ב-82 ושלא לומדים שום דבר? שזה דבר שאני רואה אותו כדבר מאוד עקרוני. אני אגיד כך, זה יותר מורכב. יש למידה, יש הפנמה של דברים, אבל יש עדיין פערים, ואני אומר בצער, בהסתכלות בפרספקטיבה של למעלה מ-50 שנה מהמלחמה הזאת, וכמישהו שחצי מהתקופה הזאת עוד נשאר בצבא, למעשה עד שנת 98, זה בדיוק חצי מהתקופה הזאת, אני יכול לומר שהלמידה היא לא למידה מספקת. אני אספר משהו שמתקשר לזה, שאני אחרי שהשתחררתי, מאחר ועסקתי בפיתוח ידע הרבה זמן, וזאת הייתה ההתמחות שלי בפיתוח ידע, ואני סוציולוג ארגוני בתואר השני שלי, עשיתי עבודות אבחון, איך מארגנים את המידע והידע. עשיתי את זה בין היתר למבקר מערכת הביטחון, ועשיתי את זה לכל מיני גופים, גם אזרחיים כמובן, ולימים התבקשתי לעשות את זה למכללות הצבאיות. שם יש את כל הקורסים, מב"ל, כל הקורסים של פום. עשיתי תהליך של אבחון, והגשתי אותו. ואייל בן ראובן, שאז מפקד המכללות, קרא לי ואמר לי, יהודי, אני חייב אותך בתור מנהל ידע בארגון. וניסיתי להסביר לו שהלמידה ומנהל הידע חייבים להיות מתוך הארגון. זה מישהו שצריך להיות מובנה בתוך הארגון. והוא שכנע אותי, כי אני הכרתי את המציאות, אני הדרכתי במכללה לביטחון לאומי, שמצד אחד אני אלוף משנה, אני מוכר, יודעים שהייתי מדריך במב"ל, יש לי איזושהי היכרות והערכה, אבל כל אחד מהקורסים הוא כמו מקום ביזנטי, ולא תמיד לומדים ומפיקים לקחים מקורס לקורס, ולכן דווקא הוא ביקש ממני, ואני נשארתי 3 שנים כדי לייצר תהליך של למידה יותר מוצלח. יש הרבה מה לעשות בזה, זה לא הנושא שלנו, אני לא ארחיב, אבל יש לי הרבה מאוד מה להגיד בנושא הזה. רגע, אני רוצה לעצור אותך ברשותך. אתה פתאום מספר לנו, אני זוכר אותך בתור סגן צעיר או סגן במלחמת יום כיפור, פתאום אתה אלוף משנה. תן בקצרה את המסלול, מה עברת, אותו מסלול, בטח מענקי וספה, או איך קראו לזה כל פעם שחותמים קבע בצורה כזאת או אחרת. מה עשית בין לבין? אז אני אתחיל במה שאמרתי, שבעצם חתמתי קודם לשנה כמסור, לא מענקי וספה ולא דברים מהסוג הזה, בגלל שהסוללה שלי הייתה מפורקת. אני אציין שעוד לפני החתימה, אני עוד עברתי את התקופה הקשה ביותר בשירות הצבאי שלי, שזה בעצם בשנת 74, מלחמת ההתשה ברמת הגולן. אני אספר למה היא קשה? כל בוקר, זה התחיל בשעה 3 לפנות בוקר, וזה היה לפי איזשהו דירוג, עשרות צוללות ארטילריה שהיו פרוסות בתוך רמת הגולן הישראלית, נעו לתוך המובלעת, פרסו שם, ירו שם כל היום, ובלילה לפי אותו סדר, זה היה עוד אפילו עם מילות קוד של בקבוקים, טמפו, קולה, אני לא אשכח את זה, טסס,
היה לכל אחד מילת קוד שהיו מאשרים לו להתחיל לדלק חזרה. עכשיו אני רק אתאר לעצמכם איך זה היה נראה. על מה יריתם? ירינו על הסורי, כל ההתשה הזאת, ירינו מתוך הזה, אני יריתי גם, עלינו אפילו לחרמון וירינו על פעתי דמשק עם 175 מילימטר. אבל אני אספר לכם רק איך זה נראה בוקר כזה. אתה מתחיל אותו בסביבות 3, 4, 5, תלוי לפי המזל שלך, חושך מוחלט, אתה יושב על הגג של המוגף ומתחיל להניע סוללה שיש מאחוריך טומטים ואלפות ומסעיות תחמושת, ואתה מתחיל לנוע בציר שקיבלת לאותו העמדה, אתה מנווט לשם, הרבה פעמים בגשם. אם אתה מציץ פנימה לתוך המוגף, אתה רואה שכולם חורפים, ישנים, החיילים, ואתה כולך רטוב. אתה מגיע עד למקום של הפריסה, אתה צריך לרדת להסביעה שהרבה פעמים היא בגובה של מטר, כולה רטובה, בין אם זה מיטה ללילה ובין אם זה כי הגשם לא מפסיק, ואתה צריך לכוון כל אחד מהטומטים, אתה בודק עם מצפן את הכיוון הכללי שהוא צריך להיות, כי זה פריסת פתע, מה שנקרא, לא פריסה סדורה שמכינים עמדות מראש, ואתה ככה מסדר את הידיים לכיוון שהקנה צריך להיות, הטומט נכנס, מעמיד אותם, מייצב אותם, ואז רץ למוגף ומתחיל להפעיל אש במשך כל היום, טירוף. חוזר בערב. איזה מרחק זה אגב? מרחק לפעמים זה היה 5 קילומטר, לפעמים זה היה 15 קילומטר. זה היה מרחקים של בין חצי שעה לשעה, שעה וחצי של נסיעה. חוזר בערב, חבר'ה מלחמה, חוזרים בערב, כולם מתחילים לטפל בכלים, למלט מחדש תחמושת. אתה צריך לעשות מסדר על כל אחד מהכלים, כי אתה צריך לשמור שהכל פיקס. חזרה לכשרות. גומר את זה, כן, טיפול אחרי תנועה, טיפול אחרי ירי, אנחנו מכירים את המושגים האלה. ואז בלילה, כשהחיילים חוזרים כבר לישון, אתה הולך לקבל תדריכים לגבי הפעילות שלך מחר, לגבי העמדות, לגבי מקומות הירי, מה להכין, ללמוד את הציר, כי אתה צריך ללמוד אותו בערב, זה מאוד קשה להגיע למקומות האלה בחושך בלילה. סיוט, אתה ישן בקושי לפעמים 2-3 בלילה. אני לא אשכח את זה, וכמעט לא יצאנו הביתה. אתם שמרתם על עצמכם או שמו לכם חיילי חיר ששמרו לא, לכם? שמרנו, תמיד היה עם שמירה עצמית של זה, לא היה. אני גם אגיד שבמהלך ההתשה הזאת, אני, בגלל שהייתי בתקופה הזאת חלק ממנה כקאט וחלק כמחליף קאט, אז נדרשתי לפעמים לצאת להיות קשה מחליף בגדודי חיר, בגדידי שריון שישבו בתל אבו נידה, בתל חרה, בכל הטילים שהיו, תל אל אחמר, כל מי שזוכר את רמת הגולן, ואז הייתי עובד כקשה מחליף כל פעם עם חבר'ה מגולני, עם חבר'ה מצנחנים, מגיע לשם לאיזה 3 ימים, יורה שם כקשה או כקטק, זה לא משנה, מפעיל את האש וחוזר לסוללה. תקופה נוראית, תקופה מאוד קשה. אבל חזרת לכל המקומות שרצית להיות בהם, לצנחנים, לגולני, זה נכון. עכשיו, כמו שסיפרתי, הסכמתי לצאת לארצות הברית בשנת 75, זה היה כרוך בחתימה של 3 שנים. היית כבר נשוי? לא הייתי נשוי. זה היה בשנת 75, יצאנו והיינו למעשה 4.5 חודשים בארצות הברית, בפורט סיל, שזה במדינת אוקלהומה. אני אציין כקוריוז שבסוף הקורס, דרך אגב, אין שם אימוני לילה. זה משהו מטורף. הם באים לעבודה ב-7:45, ב-4:30 מסיימים. המג"ד שלנו הכריח אותם לעשות לנו סדרה של אימוני לילה. עכשיו, בסוף הקורס, אנחנו נסענו לווייט סנדס בניו מקסיקו, זה מטווח הטילים של צבא ארצות הברית, לתרגל ירי חי. זה טיל לאנס, חבר'ה, זה טיל עם מאות פצצונות, טיל לטווח של 75 קילומטר, וזה תהליך שאתה מקבל פקודה,
אתה נוסע לעמדה שמסמנים לך, ואז יש את התהליך שאתה מכין את הטיל לירי ויורה. ואני אומנם הייתי מיועד להיות קצין מבצעים של הגדוד, אבל ביקשתי, היינו צריכים לראות שני טילים, שני צוותים, ביקשתי להיות לטובת האירוע הזה מפקד צוות, שזה קצין בטילים האלה, והייתי מפקד צוות, ושברנו את השיא העולמי. מסתבר שהאמריקאים בודדים, יש מצבאות נאטו, כל פעם באים לעשות את הירי במטווח, שברנו את השיא. אני זוכר שהאלוף אדן, אברהם אדן, שהיה נספח צה"ל בארצות הברית, ראיתי אפילו את המברק שהוא כתב לרמטכ"ל, החבר'ה שלנו שברו את השיא. מה השיא? חזרנו, מה השיא? זה היה משהו כמו 8 שניות מהגעה לעמדה ועד לירי. לגבי הוצאה. כן, עד שאתה יורד את הטיל. חזרנו לארץ, הכלים יצאו לארץ באוניות. ואז היה פרק זמן שזה לקח איזה חודשיים או 3, ונשלחתי להדריך בקורס קשה בשבטה לתקופה מסוימת. מה הייתה הדרגה שלך באותה עת? הייתי סגן עדיין, קיבלתי במהלך התקופה הזאת סרן, והייתי קצין מבצעים של הגדוד. הגדוד ישב בבית ליד, התחתנתי עם רחלי, שזה סיפור בפני עצמו על ההיכרות, אבל לא ניכנס אליו עכשיו, אני רק אגיד שזה חברות ואהבה של 50 שנה, אנחנו באוגוסט חוגגים, רחלי יצאה מהקיבוץ, אני רציתי לעבור, היא בת קיבוץ אנדור, אני רציתי ללכת לגור בקיבוץ, אבל היא אמרה לי, אני כבר מכירה את הקיבוץ, היא יצאה ללימודים מטעם הקיבוץ, והקיבוץ לא רצה לאשר לה לימודים לתואר שני, למרות שהיא סיימה מצטיינת דיקן, והיא אמרה, זה העתיד שלי, אני רוצה להמשיך ללמוד. מה היא למדה? הפרעות בתקשורת. באוניברסיטת תל אביב? אז זה היה רק באוניברסיטת תל אביב, הם למדו את רוב הלימודים שלהם בכלל בתל השומר. הייתה רק קבוצה אחת בשנה, לימים זה היה בכל מקום, והיא לימים גם הייתה מרצה באוניברסיטה בכמה אוניברסיטאות, היה באריאל, היה באוניברסיטת תל אביב, בקריית אונו, החלטנו והיא יצאה מהקיבוץ, ואני התחלתי חפיפה כסמג"ד של גדוד אלנס בבית ליד, ואנחנו קנינו בית ראשון, ובשבוע שהיינו אמורים להיכנס, קרא לי כתמר, איפה? ואמר לי, הבית ברמת גן, הראשון היה, וכתמר קרא לי אליו, ואמר לי, תשמע, אתה בשבוע הבא יורד לסיני, אנחנו נאלצנו להוציא את הסמג"ד בגדוד שהיית בו, בגדוד 55 מתפקידו, ובגלל שאתה עם רקע טוב בכל התחום הזה, אתה עובר לשם. כמובן שלא היה לי מה להגיד, רחלי נשארה לבד לארגן את הבית הראשון, והייתי סמג"ד בסיני בין השנים 76 ל-78, ויצאתי ללימודים לתואר ראשון, וכשחזרתי הייתי קצין אג"ם באגד 282 ברמת הגולן, והיה לי מינוי ללכת להיות מג"ד 55, אנחנו היינו מטופלים, לא היו לנו ילדים, במשך איזה 5-6 שנים ניסינו ולא הצלחנו, והיינו כבר בטיפול פרטי, זה לא כמו היום, היה תהליך שלם שהתחלנו עם רפואה פרטית, כל הכסף שלנו הלך לשם, ומה שקרה זה שהרופא אמר לי, באורח חיים שאתה עושה, אין לך סיכוי, אין לכם סיכוי, תקבל החלטה, או תעזוב את הטיפול כי חבל על הכסף שלכם, או שתוותר על השהות שלך בשטח, ובעצם קיבלתי החלטה ברגע, באתי לכתמר, אמרתי לו, מבקש לעבור למפקדה, בצריפין ישבה אז, ואז א' הוא ניסה לשכנע אותי שגדוד 55, גדוד עילית, תחכה, תעשה קודם את התפקיד, אבל אני כבר... היינו בני 29 לכיוון 30 מוכן,
ואז הוא אמר לי, אבל אני לא יכול לתת לך תפקיד סגן אלוף. אמרתי, תן לי תפקיד רב סרן מעניין. והוא מינה אותי להיות קצין מבצעים של החיל. והייתי קצין מבצעים של החיל במלחמת שלג. תקופה מרתקת, מאתגרת, שיש הרבה מה לספר עליה, אבל אנחנו לא ברעיון שהוא מספר על התקופה הזאת. ואז הלכתי לפקד על יחידה של היחידות המיוחדות של חיל התותחנים, זה נקרא 8505, היה שם את גדוד אלן, שהיה כבר גדוד מילואים, היו גדוד מטלרים, היו סוללות פולטון, גדוד חביב. הייתי שם, ואחרי זה הפכתי לראש ענף תורה, כשאני מבין שבגלל שאני לא במסלול המרכזי, אני מתכוון להשתחרר. ויש לי כבר מועד לשחרור, וראש ענף תורה במקדמר היה אמור להיות התפקיד האחרון, אבל אז שכנעו אותי, כי הקימו את מפקדת חילות השדה, לבוא להיות רע"ן תול סיוע במסגרת מחלקת תול שהקימו במפקדת חילות השדה. עוזי דיין הגיע להיות הרמ"ח שלה, ועשיתי את זה כתפקיד אחרון, תפקיד מדהים. הקמנו את מרכזי האש ואיחדנו את היחידות מודיעין וגדוד המודיעין ליחידה אחת כיחמ"ם. עשינו עבודת קודש, ואני עברתי מבחנים. בינתיים נולדה לנו בת הראשונה. עדיין כרב סרן? לא, הייתי סגן אלוף עוד מ-8505, לא ציינתי את זה, כבר סגן אלוף, כבר כמה שנים. ועברתי מבדקים של הסוכנות, ומוניתי לרכז את פעילות יהודה הצעיר בצפון אמריקה, והיה לי מועד לקורס שליחות, והייתי אמור להשתחרר. וחודשיים לפני השחרור קרא לי עוזי דיין לחדר, סגר את החדר, והראה לי סרט ירי של חפיז, גדוד מורן לימים. הראה לי על מערכת נשק שיורה בצורה מכוונת עם סטיק אל מעבר לגבעה לטווחים ארוכים, ואמר לי, יש פה משהו חדש שאנחנו מקימים. מפקד המפח"ש ביקש שתדחה בשנה את הנסיעה שלך, כי אתה מבין היטב תורת לחימה, ותעזור לנו בהקמה, תבוא להיות סמח"ט, אבל בעיקר תתעסק בבנייה של היחידות האלה. ואמרתי לו, תראה, אני לא חושב שזה תפקיד לשנה. יש לנו שני סוגים של יחידות, היה לנו גם את הטיל חפיז וגם את הטיל של מכחול, של יחידת מגלן, שזה בכלל יחידה מסוג לגמרי אחר, שרצו לבנות, לא הייתה עוד יחידה כזאת. אמרתי לו, זה תפקיד של שנתיים, ואם אני עכשיו סוחב את השנתיים האלה, אני מגיע כבר לגיל 33, בגיל 38 אפשר להשתחרר לפנסיה, אז תנו לי, אני אהיה שנתיים, אני אלמד לתואר שני, אני אחזור לעוד שנתיים ליחידה, לצבא, ואני אשתחרר. וזה היה הסיכום שלנו. תקופה מרתקת של בניית 214, היחידות חמה, מורן, מיתר, שתי יחידות של תמוז, טילי חפיז, ויחידה אחת שזה מגלן, שהייתה מסוג אחר לגמרי, ולימים היא עברה להיות חלק ממגלן, היום זה חלק מחטיבת הקומנדו, יחידת חיר מעולה. ישבנו דרך אגב בבאר אורה במשך כמה שבועות, ובנינו עם אנשי מילואים של מטכ"ל ושלדג את תרגולות הצוות שלהם. והייתי שם, ועוד פעם, יצאתי ללימודים, הייתה בעיה באגד, חזרתי ל-214, בינתיים היחידה עברה להיות כפופה לתותחנים, אני הייתי מזכיר של צוות שריכז אותו אלוף דורון אלמוג, הוא היה אז קחצר, שקבע שזה המקום המתאים שהם יהיו בתותחנים, משבר גדול ביחידות האלה. באיזה שנה אנחנו? אנחנו הגענו ל-88. כשהם עברו להיות חלק מהתותחנים, ולימים, לקראת סוף השירות שלי, ביקשו ממני, אהוד ברק, סגן רמטכ"ל, דיבר על צבא קטן וחכם, ומצנע כראש אגף הקים צוות חשיבה לראות למה הכוונה. דיבר. ועשה הרבה מאוד מצנע. לא, דיבר על ברק. דיבר על צבא קטן וחכם. דיבר ויצר. דיבר וגם יצר. ואנחנו התחלנו לבנות איזושהי תפיסה שמתייחסת למה יקרה בעוד 25 שנה.
בנינו מנהלת, אני בהתחלה ריכזתי אותה, ואחר כך ביקשתי מעוזי דיין, שסיים תפקיד מפקד אוגדה 162, והוא היה לו סיכום, שהוא ירכז את המנהלת ויבוא להיות ראש אג"ת אחרי זה, והקמנו את המנהלת וקיימנו ניסוי מבצעי, ואחרי זה תרגיל ברמה פיקודית, תרגילים שאחר כך התחלנו כל שנתיים לעשות, תרגילי עוקץ פלדה, שבהם אנחנו בעצם מדמים תפיסה מבצעית של מה יקרה בעוד 20-25 שנה, כל מה שהיום אנחנו מכירים עם מל"טים, תוקפים, זיג, כל מיני כאלה דברים, מערכות מודיעין, קשר בין איסוף לתקיפה, כל הדברים האלה נבנו בתקופה הזאת, זו הייתה תקופה מרתקת. אחרי הניסוי המבצעי אני ישבתי 5 שנים באג"ת וריכזתי את התחום הזה מול כל הצבא, מול כל הגופים, בפיתוח של האמצעים, בשינוי של הארגון, בבנייה של מרכזי האש, כל הדברים האלה. ואז התכוונתי להשתחרר בשעה טובה. יש לך, אתה מלא כוונות טובות להשתחרר. נכון, נכון. כל דקה אנחנו שומעים על כוונות להשתחרר. נכון, הייתי בתהליכים. ואמנון ליפקין, שחם שהיה רמטכ"ל, קרא לי ואמר לי שבונים קורס שנקרא קומם, קורס מערכתי מתקדם לתתי אלופים ואלופי משנה, שנועד ללמד את התווך של המערכה בין התווך האסטרטגי לתווך הטקטי, ואמר שיש 4 גנרלים בדימוס שהם הולכים לבנות את הקורס, דוביק תמרי, אריק מורן, והוא רוצה אלוף משנה סדיר שיהיה קצין אג"ם, המדר של הקורס הזה, וביקש שאני אבוא לעזור להם לבנות את הקורס, את הפרקים שלו. פתאום נהיה אלוף משנה, אנחנו עדיין בסגן אלוף. לא, אני הייתי אלוף משנה עוד אני בשנת 92, כשהתחלנו את המנהלת של עוקץ פלדה, כבר הפכתי לאלוף משנה, אני כבר אלוף משנה 6 או 7 שנים, ולא ציינתי את האירוע, חשוב, סליחה. בניתי את הפרק של האש, והדרכתי בקורס המערכתי, ואז הסתבר שאי אפשר להשתחרר כבר, העלו את גיל השחרור, הפרישה ל-45, אז היה 42, הייתי בגיל המתאים, ונשארתי כמדריך במב"ל עד לשחרור שלי מהצבא. וזה בעצם חותם את הפרק הצבאי. אני אולי עוד כמה משפטים על מה עשיתי מאז. בהחלט. אז אני אגיד כך. במילואים, מבחינת מילואים, המשכת? כן, אני המשכתי עוד... כרגע אתה בדימוס או במילואים? אני בדימוס. אני הייתי במשך למעלה מעשור במבקר צה"ל. עשיתי שם ביקורות, את מה שנקרא הביקורות המיוחדות, גם של יחידות מיוחדות וגם ביקורות ברמה המטכ"לית, שזאת הייתה ההתמחות שלי, ובמקביל הייתי גם במסגרת איזשהו צוות שהוקם מקבוצה של אנשים שהם בוגרי המר"ם, המרכז אימון מפקדות של המפח"ש, שהפכו לצוות שעושה את הביקורות בתרגילים צה"ליים. אז עשיתי את שני הדברים האלה עוד במשך כעשור, ועד שפרשתי לגמלאות, ואני בדימוס. אני בחרתי, כשהשתחררתי מהצבא, עם כל ההצעות המטורפות שקיבלתי מרפאל, מאלביט, בגלל שהייתי בשפיץ של הטכנולוגיות והתפיסות העתידיות, לבוא ולעבוד שם בשיווק, ומאוד מאוד ביקשו ממני להצטרף. אבל קיבלתי החלטה, כי כשהדרכתי במב"ל, אשתי שלחה אותי בתחילת שנה ללכת לאספת הורים של הילדים שלמדו ביסגה, והיא אמרה לי, אתה לא היית כמעט איתי בגידול הילדים, תלך לאספת הורים. אנחנו נפגשנו שנולדה הילדה הראשונה, אני מבין שהצטרפו עוד כמה בדרך. כן, כן, נצטרפו, יש לנו 3 ילדים, סיפרתי עליהם מקודם בתחילת השיחה, ומה שקרה זה שהלכתי לאספת הורים וחזרתי יושב ראש ועד ההורים, והייתה שם מנהלת מדהימה, טובה דולב, לימים הייתה מנהלת אגף החינוך בעיריית נתניה, והתחילו לדבר אז על בתי ספר קהילתיים, אבל לא בדיוק הבינו מה זה בית ספר קהילתי, אני מדבר על לפני 30 וכמה שנים, ובנינו בבית ספר מודל מדהים, וראיתי כמה אפשר ליצור השפעה
חברתית, ונדבקתי בחיידק הזה של ההשפעה החברתית, ולכן בחרתי במסלול שלי, שאומנם היה מסלול מקצועי, הייתה לי חברה שנקראה ענפי ידע בע"מ, ועסקתי בתכנון אסטרטגי ובייעוץ ארגוני ובייעוץ לניהול ידע, אבל בצד הדברים האלה בחרתי בהרבה פרויקטים שקשורים לעשייה חברתית. אני אציין רק אחד מהם, את האחרון. אני במשך 5 שנים, עד לפני 1.5 שנה שהחלטתי לסגור את התיק שלי ולצאת לגמלאות, ניהלתי ברהט, בכל התיכונים, פרויקט 5 שנים, 3 מחזורים, מכיתה ט' עד אחרי כיתה י"ב, של... הרעיון היה הכפלה, אבל עשינו מעבר לזה, של מספר בוגרי 5 ו4 יחידות מתמטיקה במקום הכי חלש בארץ, כדי שילכו לאקדמיה ולא לפשע. והפרויקט הזה כל כך הצליח, שכשהגיעו התוצאות וראו שיש עלייה של למעלה מ-50% במספר הבוגרים, משרד החינוך, למרות המקום שלו, שהוא לא בדיוק מעודד את האוכלוסייה הבדואית, הוא קבע והוא מפעיל כרגע תוכנית המשך שהורחבה מרהט לעוד יישובים בדואיים. אני מאחר וכבר הייתי בן 71.5, החלטתי שמספיק להתרוצץ, והגיע הזמן ליהנות מהשנים הטובות שעוד מצפות לי, והעברתי את השרביט למישהו אחר. ואני גם בחבר נאמנים בגדולים מהחיים, עמותה שמטפלת בילדים חולי סרטן, ואני כבר 15 שנה שם, עשיתי עבורם גם תכנון אסטרטגי, ואני חושב שעשייה חברתית זה העתיד שלנו. יש לנו חברה אזרחית מופלאה, ראינו את הסממנים שלה אחרי 7 באוקטובר, אבל יש עשייה בהרבה מאוד מרחבים, יש לנו עתיד נהדר למדינה הזאת, אנחנו צריכים רק לדעת לעסוק בדברים הערכיים והחשובים, וזה בעצם האמירה שלי לסיום. אז תודה רבה. אודי, אני מאוד מודה לך. היה בהחלט מרתק, ותמשיך בשלך, ועם ישראל חי. נכון, תודה. תודה.